רצית שנביא את האוכל שלנו? זה שקורה אותך יותר בתחמיתי כמו שאתה. לא, אבא, לא הבנת, לא בקטע כזה. פשוט, רציתי שהיא תחשוב שאני מגניב. מה זה? סתם תמונה מהעבר. זה אתה? זה אפילו קצת מזכיר אותך פה, לא? פעם שיחקתי בנבחרת כדורגל באתיופיה. אתה היית בנבחרת כדורגל? כל הבוקר חיפש את התמונה הזאת כדי להראות לך. למרות שעכשיו אני מסתכל על זה, נראה שאני יחף. היה לנו כסף שנעלה פקקים. טוב, נו, זה בטח מביך אותך. נראה לך מביך? גם רונלדיניו הכי יחף. ופלא, כל השחקנים הגדולים שיחקו יחפים בשכונה. אבא של רונלדיניו, בכוונה לא קנה לו נעליים, כדי שתהיה את השחקה יותר טובה בכדור. אמרתי לגדולות. לא יחפים לארוחה. מה, זה חלק מהמסורת שלנו. אני צריך להגזים. כן.